שלום, פרק זה בחסות אלעזר אושרי, אומנות בקלף. אם אתם מחפשים סופר סתם שכותב לא רק ספרי תורה, תפילין ומזוזות, אלא גם עושה את זה בצורה אומנותית, וגם מייצר יצירות אומנות שקשורות לקליגרפיה ולכתיבה בכתב אשורי, התקשרו אליו, הקישור נמצא בתחתית הפרק או בטלפון 050-665-9215, ואני מאמין שלא תתאכזבו, כמו שקרה לי. הזמנתי תפילין בבר מצווה, ואחרי כמה שנים בדקתי אותם וגיליתי שהן פסולות לחלוטין. היה חסרה מילה שלמה בתוך קריאת שמע, משהו שמאוד קשה לפספס, ואם הייתי קונה מסופר סתם אמין ואיכותי, הדבר הזה לא היה קורה. אז הזמינו, כאן למטה, אלעזר אושרי, אומנות בקלף. ימים של מלחמה, ויש הרבה מאוד דברים לדבר ולשאול עליהם. איתנו חבר הקבינט והשר לביטחון לאומי, שר איתמר בן גביר. שלום. שלום, שלום, תמיר. אז דבר ראשון, אני אשמח לשאול אותך לגבי גבולות חופש הביטוי, מלחמה, מצד שני יש הפגנות בקפלן, במקומות אחרים, אתה אמון על שמירת הסדר הציבורי, דרך המשטרה שתחת אחריותך. כן, למרות שקודם כל צריך לומר, ולו רק בשביל הפרוטוקול, שבענייני חופש הביטוי די נשללה ממני הזכות להכתיב מדיניות. הרי יש גם פסיקת בג"ץ, שאומרת שהשר לא יתערב בעניינים אופרטיביים, בענייני הפגנות. יש למעשה גם הנחיה של הייעוץ המשפטי לממשלה, שבכל עבירה של הסתה, הם האוטוריטה הקובעת. אז להגיד לך שאם זה היה שר אחר, לא היו מאפשרים לשר יותר להתערב, יותר להטביע את חותמו בנושא הזה, אין לי ספק שכן. ועדיין אני חושב שצריך להיות כאן מדיניות מאוזנת, חופש ביטוי זה לא חופש שיסוי. אני נלחמתי במשך שנים רבות על חופש הביטוי שלי, ואני יודע כמה הוא חשוב. ומצד שני, כן לחופש ביטוי, כן לצעקות, כן למחאות, לא להסתה, לא לקריאה לרצח, יש יותר מדי קריאות כאלה, והיועמ"שית יותר מדי פעמים מתעלמת מהנושא. מה לגבי אולי אי-ציות ליועמ"שית, פיטורי היועמ"שית, החלטה, אתה יודע, סטנדרטים. כן לחופש ביטוי, לא להסתה, לא לחסימת כבישים, כי זה סוג של אלימות. מצאת את מכאובי מלך כוזר. אני אמרתי את זה לא היום ולא אתמול, לפני כשנה וחצי כשהגעתי. אני מכבד את היועמ"שית, אבל לא יכול להיות מצב שבו יש לך יועמ"שית שהיא ממש לעומתית כלפי הממשלה. ולא יכול להיות גם דין אחד לשמאל ודין אחד לימין. בוא, אני זוכר את הימים, מה זאת אומרת? כשאשתי הפגינה מול בית של איש ציבור, בלי מכות, ובלי קריאות לרצח, ובלי שום דבר, היא ביטאה לילה שלם בנווה תרצה. אגב, אחרי שמתקשרים אליי מתחנת המשטרה, ואומרים לי, אדוני, אם אתה לא בא לקח את הילד, הוא ניקח אותו למשפחת אומנה. וכאן הם מפגינים, מותר להם, ומסיתים, אסור להם, וקוראים לרצח, אסור להם, וחוסמים כביש, אסור להם, ועושים מה שעושים, ובסוף אתה מסתכל על הפערים, על כתבי האישום כאן, על כתבי האישום כאן. אתה מגלה תמונה פשוט מדהימה, חיפה בררנית, אפליה, קשה לא לזכר מדברי בית המשפט העליון, שאין לך תחושה יותר קשה מאשר תחושתם של בניה ובנותיה של החברה, שהם חשים את תחושת האפליה. זו תחושה שמעוררת תסכול, ובצדק. אבל מה לגבי האחריות? זאת אומרת, אתה אומר היועמ"שית, אתה אומר פה באמת דברים שהם מקוממים את הלב של כל אחד, אבל בסוף אתה אחראי, לא? לא. אני באתי בתחילת הקדנציה ואמרתי ראש הממשלה, לא יכול להיות מצב שתהיה לנו יועמ"שית לעומתית. ואו שנפצל את התפקידים, ותהיה יועמ"שית, יועץ משפטי שייתן לנו באמת עצה משפטית, או שצריך לתת לגברת מכתב פיטורים ולהגיד לה שלום להתראות. ראש הממשלה לא קיבל, לא מקבל עדיין את הדברים הללו. האחריות איננה שלי על ההחלטה לפטר יועמ"שית, זו לא החלטה של השר לביטחון לאומי, אלא החלטה של ממשלה שלמה. אני את שלי אמרתי, אני את שלי פועל. חייב לציין גם, לא באתי, הדגל של מה שבאתי והבטחתי לציבור, זה לא על לשנות את מדיניות ההפגנות. אני כן חושב שזה מה צריך לעשות. לא, באופן כללי. אבל אני באתי עם משילות, באתי עם נושא של לחמש את עם ישראל, באתי עם נושא של שינוי בבתי הכלא, את הדברים האלה עשיתי. את הדברים שהם לא בתחום שליטתי, בטח שאני רק עם 6 מנדטים, תרם בשלה העת לצערי. ובכל זאת יש פה אולי ישיבה בממשלה, גם חלק מהאי ישיבה שלך בקבינט המצומצם, חלק מזה שישבו גנרלים אמריקאים בקבינט המצומצם, אבל אתה וגם סמוטריץ', אמן, לא הורשיתם לשבת שם. עבר בשתיקה או לא בשתיקה, היה הרבה רעש, אבל בסופו של דבר אתה עדיין בממשלה, אתה עדיין חלק מהאחריות הממשלתית המשותפת הזאת. מה הוביל אותך לא לשבת שם וכן להישאר בממשלה? תראה, כשאני קם בבוקר, השאלה שלי, מה אני עושה למען מדינת ישראל? אם אני מצליח לעשות, ובמישור העשייה,
של השנה וחצי האחרונה, לא היה שר לביטחון לאומי שעשה כל כך הרבה דברים. אנחנו עושים היום דברים, המשרד של 30 שנות עבודה לא עשו. כך לדוגמת הנושא של הנשקים, שאני יודע שהוא קרוב ללבך. בוא, נגיד את האמת. הממוצע לפני שבאתי, 8,000 כלי נשק, רישיונות לכלי נשק בשנה. 8,000 רישיונות לכלי נשק בשנה. הממוצע היום, לא הממוצע, מה שעשיתי בחצי שנה האחרונה, בסדר, כך רק את החצי שנה האחרונה, 150,000 רישיונות ורישיונות מותנים, שאתה יודע, צריכים ללכת למטווח וכו' וכו'. אבל זה נתונים שמשנים היסטוריה, כיתות כוננות. כשאני באתי למשרד, היו 70 כיתות כוננות. אנחנו היום עם 900 כיתות כוננות. 900 כיתות כוננות, יותר מ-12,500 מתנדבים, עם נשקים ארוכים ששומרים על הבית. בתי הסוהר, אתה יודע מה המציאות, אני לא צריך לספר לך מה היה לפני שבאתי. המרמלדות. אחרי עם ההרזיה. בדיוק, המרמלדות והשוקולדות והכבש, לעזוב את זה, דובר, שזה שרוצח הכי הרבה אנשים, והוא יש לו את המעמד, מי מדבר איתו בכלל? מנהל כלא, משפיל את הראש והוא מדבר איתו. ו8 שעות בחצר ומקלחות חופשי, ומים חמים 10-20 שעות לוקים כל כך מתקלחים, אלא כי לבזבז למדינת ישראל, והפקדות וקנטינות וכסף מהרשות. הכל נעצר. הכל נעצר. כל החלומות בדוח קעטבי, אני שמתי אותם. אז שאני... איך לא נותרו בפניך? דקה. לפני אני רוצה פשוט לענות לשאלה, שכשאני מסתכל על עצמי ואומר, רגע, להישאר, לא להישאר, ויש את הדילמות האלה לא פעם, אז תראה כמה אתה משנה, תראה איזה דברים אתה עושה, תראה את המדיניות שלך שמחלחלת, ואז התשובה היא די ברורה, בתקווה ובהנחה שאין איזושהי עסקה שהיא מפקירה את מדינת ישראל. איך זה קורה? קודם כל צריך לציין שבשנה הראשונה היה לי מאוד קשה. היועצת המשפטית עד היום שמה לי מקלות בגלגלים, אבל ממש לא נתנו לי לעבוד. שב"כ, כל מיני ארגונים אחרים, צריך גם להגיד את האמת, ראש הממשלה לא היה פתוח לשמוע את כל הדברים. 7/10 שינה את המציאות, והתחלתי לעבוד, ועבדתי, ובחצי שנה האחרונה, העשייה היא לגמרי שונה. אבל מה השתנה? אתה יכול להצביע על הנקודה, כי בדרך כלל, אתה יודע, בממשלות ימין אוהבים להגיד, יועמ"שית מונעת, בית המשפט העליון, עתירה וכאלה, זה התירוץ הקבוע. שוב, תירוץ שחלקו אמיתי, חלקו בעיניי צריך לטפל בו, אבל מה השתנה בכל זאת בחצי שנה האחרונה? 7/10 שינה את הקונספציה. אני עדיין לא, לצערי, לא כל המערכת מבינה את הדברים. לצערי עדיין יש הרבה מאוד ספיחים. לפחות בנושא הזה של הנשקים, של כיתות הכוננות של שירות בתי הסוהר, נתנו לי לעבוד. ועבדתי. לגבי הנשקים, יש סוגיה, נקרא לזה שמחה וסוגיה כואבת. השמחה זה באמת כל המאות אלפי נשקים שנכנסו ונכנסים. הכואבת, ההמתנות. המתנות שאפשר לפתור, שוב, אשתי בהייטק, אמרה לי שאפשר בתוכנה, אם ייקחו אותה ל4 שעות, ישלמו ל4 שעות, יודעת לכתוב תוכנה, היא לא משהו מתוחכם, שקוראת את טופס 830, בלי מגע יד אדם, בלי בנות שירות, שחלילה יעברו על התפסים, ומדעית יגידו האם כן או לא. כן, אבל אתה צריך להבין שגם התוכנה הזאת צריכה לעבור אישור משפטי. וכל דבר שאני עושה עובר אישור משפטי, ואני חייב להגיד לך, ובוא, לא נסתיר את הדברים. ציינת את בנות שירות, זו נקודה מאוד כאובה. אני ב8/10 הבנתי, כלומר, אגב, את הרפורמה, אתה מכיר את זה אישית, לא התחלתי ב7/10, לא התחלתי ב8/10. אנחנו דיברנו שיחה של כמעט שעה, שבועיים לפני 7/10, ואמרנו איך מקדמים, ואיפה יש פה דברים. נכון, והתחלתי אותה שנה לפני זה. ועשינו את הרפורמה הזאת, זה המזל הגדול, אגב, נס הגדול, שב8/10 כבר היה לי רפורמה מוכנה. וכשאני באתי ב8/10, ואמרתי, רגע, עכשיו, במצב חירום, בוא נגדיל, בוא ניתן, בוא נעשה. אז אתה אמרת, ובצדק אמרת, זה יועמ"שית שממש תוקעת מקלות בגלגלים. מה, נגד מחשוב? לא, באמת, מה? קח את הנושא של הבנות שירות. זה הדבר שהכי חורה לי. בחורה בת 18, ראויה לכל דבר במדינת ישראל, לטנק, לקרבי, ל800, לכל דבר. אתה לא סומך עליה כדי שהיא תבוא, ובסך הכל אתה יודע מה זה הרשימה שלנו, זה צ'קליסט, בודקים, יש את זה, אתה לא סומך עליה שהיא יכולה לעבור על רשימה כזאת. עכשיו, זה לא העניין שלא סומכים עליה. רצו לתקוע לי מקלות בגלגלים, הרי אני הוספתי בנות שירות, ואני אמרתי, בואו, ניתן להם, בואו נפתח. אגב, זה סמכותי, תבין, מבחינת החוק, השר רשאי למנות כלי עירייה. לקחנו בנות שירות האלה,
בסמכות, ברשות, העברנו אותם הסמכות, העברנו אותם הדרכות, והם התחילו לעבוד ולעבוד ולעבוד ולעבוד, בדיוק בשביל שאתה אומר, הקצב. ואז באבחה. מה היה הקצב בהתחלה? מה הקצב עכשיו? אחרי ההתערבות של היועמ"שית, יש גם בג"ץ עכשיו. יש הרבה בג"צים בנושא, והם טוענים על בנות שירות, והם טוענים על אנשי לשכתי, שאני אגב חייב להגיד, זה הייתה הדירקטיבה, בואו כולם עוצרים, ועובדים בסיפור הזה של כלי ירייה, בואו ננסה, הרי בשביעי לעשירי, שמיני לעשירי, שבועיים אחרי זה, 3 שבועות אחרי זה, המצטברות והולכות והולכות והולכות, אתה רואה 100,000, 150,000, 200,000, 300,000 בקשות, איפה אתה מספיק לעשות את זה? אז אתה מוצא פתרונות, ואני כל היום הייתי על זה, חייב להגיד, שבתות, חגים, ימי שישי, מוצאי כל היום אני רק על הנושא הזה, שאיך אנחנו מגדילים, ואיך אנחנו נותנים, ואיך אנחנו עושים, ואיך אנחנו, וכמו שאמרתי, כל פעם לתקוע מקלות בגלגלים. אז הבאתי בנות שירות, פתאום, לא, זה לא בסדר. אמרתי, תנו לי חוות דעת משפטית, עד שהעבירו לי חוות דעת משפטית, לא, זה לא בסדר. למה לא בסדר? הפטרונים לגיל לימון וליועצת המשפטית. שוטרים זמניים, שוטרים, אנשים שהיו שוטרים בעבר, שוטרים גמלאים שוטרים, מה רע בזה? שהם יבואו לבדוק, לא מוציאים אותם מהם, כל דבר, להוציא. ולמרות זאת, אני רוצה להגיד לך משהו. אני גאה בעובדים של המשרד לביטחון לאומי, לקחתי אותם כמה פעמים. אמרתי חברים, זה מטרת קודש. כל נשק שאתם נותנים, זה מציל חיים. אני רוצה להגיד לך, הנתונים, הבאתי את זה כאן, הנתונים פחות מדהימים. טיפלנו יותר מ-333,000 בקשות. אישרנו כבר 157,000. 157,000, זה המון. זה מספרים, רק לסבר את האוזן, כל שנות קיומו של המשרד, עד הכניסה שלי לתפקיד, כן, עשרות שנים, 150,000 רישיונות ניתנו. אני, בזה שלי, עשיתי יותר. ב9 חודשים האחרונים. אנחנו עובדים, ואני גאה בעובדים שלי, שבאמת, אתה יודע, אתה רואה את העובדים, יש לנו אנשים, ויצמן, ראש אגף, לא ראה בית. חודש וחצי, חודשיים, לא ראה בית. אני רוצה גם להגיד להחמיא לישראל אבישר, ראש האגף הקודם, היו עליו לחצים, היו לו התנכלויות באיזשהו שלב במעלה הדרך, הוא פשוט נשבר. אבל מה מחשוב? יש איזושהי תוכנית להכניס מחשוב? פשוט של 8... הרי, תראה, אני אספר סיפור אישי. גרתי בירושלים, היה לי תבחין יישוב זכאי. אחר כך התחתנתי, העברתי עם אשתי כתובת לחיפה, למרות שגרנו גם בירושלים וגם בחיפה, היה לנו צורך להעביר כתובת. עוד לפני שהגעתי למעלית במשרד רשות האוכלוסין, איבדתי את הרישיון. קיבלתי מייל, עליך להחזיר את הנשק לרישיונך בוטל. זאת אומרת, יש פה תחושה שהמדינה רוצה, מה זה יעילות? אתה יודע, אתה שפו. אז זה אומר שיעילים מאוד. אבל כשרוצים לקבל, חצי שנה. אני רוצה לבשר לך משהו. בדיוק השבוע דיברתי עם המשנה למנכ"ל שלנו, נכנסנו משנה למנכ"ל, מירי שמואלי, באמת עוד אחת מהעובדות הכי מצטיינות שיש לנו באגף, היא הפכה להיות המשנה למנכ"ל. אחת המטרות שאמרתי לה, היא הולכת להיות אחראית על אגף כלי ירייה, אמרתי לה, תראי, אני עורך דין. אתה עורך דין, כל דבר מופיע לך במחשב, יש לך נט משפט. אתה פותח את התיק, אתה רואה באיזה סטטוס, איפה אתה נמצא, מה הפרוטוקול, איך זה הולך, כמה, למה וכו' וכו' וכו'. אני מבקש, זה החזון שלי, תבצעי את זה. עכשיו אני רוצה כאן, אתה יודע, הצופים שלנו שלא יחשבו שמחר בבוקר כבר הכל יהיה ממוחשב. זה לא עובד בצורה כזאת. אתה צריך לעבור עבודות מטה. ואחרי זה בחינה של היועץ המשפטי של המשרד. אחרי בחינה של היועץ המשפטי של המשרד, בחינה של היועץ המשפטית לממשלה. קודם כל, יש שם מדרג. אתה מגיע לפקיד שלהם, ולפקיד של הפקיד של הפקיד של הפקיד, ואז מגיע לגיל לימון ושרון אפק, ואחרי זה בסוף ליועצת המשפטית, וכל דבר כזה, אני אומר לך, לפעמים אמיץ יוצא. ואין רוב בממשלה להעיף את האנשים האלה. אבל בסוף, אני אמרתי את שלי, אבל בסוף, למרות הכל, אנחנו מצליחים. אז נכון שיש השבוע, אגב, בג"ץ, במחשכים. אמרו, אפילו לא רוצים לעשות דיון פומבי על זה. אז הנה, יש לך פה את התאורה. שבית המשפט, בדיוק, שבית המשפט הולך לדון בעניינים האלה, במחשכים. בעיניי זה נורא והיום. זה נורא ואתה תבין. ביטול רטרואקטיבי. אתם בדיוק, הטענה שלו, תחזירו את הנשקים שבאק וחילי, זה לא נורמלי. אבל אני את שלי עושה, הופך את העולם, וזה מצליח, תשמע, הם לא מסגישים סתם נגדי בגצים, הם לא שונאים אותי כל כך סתם, הם לא בזים לי כל כך סתם, אני עשיתי משהו שעשרות שנים במשרד הזה לא עשו, אני רוצה לציין, וזה חשוב לי לציין, אני עושה הכל לפי החוק, הכל על פי הדין, הכל מסודר, הכל, אבל, כן,
אני משנה ב-180 מעלות את המדיניות, ואתה יודע מה, בוא, בנימה אופטימית, כי בוא, יש בעיות, ועדיין הדברים לא ממוחשבים, הבן אדם לא רואה את המחשב, ממוחשב במשרד, הבן אדם לא רואה את המחשוב. הוא גם לא רואה תשובה ברורה, הוא אומר, לא עמדת. למה לא עמדת? ועדיין לא מקבלים תשובות ברורות, ועדיין יש הרבה תקלות, ולמרות זאת, בוא, אתה יודע, אני מדמיין את זה, שהגענו מ-0 ל-60, 70, 80, וזה אל יהיה קל בעיניך. אתה בשירות הציבורי, אתה במציאות שקשה לי גם לתגמל את העובדים, גם את זה צריך לזכור, זה לא איזה חברה פרטית שאתה אומר, בוא הנה, מי שעושה וזה, נותן לך תגמול, אני נותן לך יותר ויותר ויותר, מקשים עליי כל תגמול שרציתי לתת ושאני רוצה לתת. רגע, חוות דעת משפטית, רגע, למה לא להוא ולמה לא לקבל, עקרון השוויון, ואלף ואחת דברים, ולמרות כל הקשיים שאני מתאר, הסיפור הוא סיפור של הצלחה, הסיפור הוא סיפור של ניצחון. אתה זוכר את הימים, אנחנו דיברנו לנו לא מעט שיחות, ואתה זוכר את הימים שהיו בעבר, המשרד הזה, המדיניות של עומר בר לב, הייתה תיקחו מהאזרחים את הכלי נשק, אל תשאירו שום כלי נשק מהאזרחים. והיום, אספר לך סיפור אנקדוטה קטנה. נסעתי, אתה יודע, בתאונה, בסיפור של התאונה שלי, למה הגעתי לשם? הגעתי לרמלה, לפיגוע, היה שם פיגוע, באותו יום, זה היום שישי, 4-5 אחר הצהריים, נסעתי עם הבת שלי לאיזה פארק, שיחקנו, השתוללנו קצת, ופתאום אומרים לי פיגוע, לקחתי את הבת, ורצנו למקום. ואני פוגש שם את האזרח שנטרל את המחבל. שנייה, נפצעת אבל בתאונה. כן, אחרי, כשיצאתי מהזירת פיגוע, נסעתי ואז נפצעתי. אבל לפני פגשתי את האזרח שנטרל את המחבל. ואמרתי לו, דיברתי איתו, ואז הוא אמר שני דברים שהיו בעיניי הכי מקסימים בעולם. הוא אמר לי, דבר ראשון, הוא אמר לי, תודה בן גביר. קיבלתי את הנשק לפני 4 חודשים, במסגרת הרפורמה שלך, הייתי מאוד גאה. הדבר השני, הוא אמר לי, שזה לא פחות חשוב, אמר לי, תדע לך שכשהמחבל התחיל לרוץ ולדקור, כבר דקר מישהי, רץ לדקור עוד מישהי. הוא אומר לי, אני חשבתי לראות, אני אהיה בכלא. ככה הוא אומר לי מה שהוא חושב, מה שעובר לו בראש. אז הוא אומר, רגע, אבל נזכרתי שהשר לביטחון לאומי זה בן גביר. כיוונתי ויריתי ופגעתי. הייתי כל כך גאה. זה בדיוק מה שעשיתי במשרד הזה, להציל חיים של אנשים. יש פה משהו לא מוזר, לא מובן. כי עומר בר לב ישב פה לפני כחודש, ואמר, הנה, נותנים לטרור המתנחלים, טרור נערי הגבעות להשתולל. אמרתי לו, מה פתאום? הרי בן גביר לא נותנים לו לבוא ולקבוע את הנהלים המדויקים של המשטרה, של איזה תיק ואיזה תיק לא. מצד אחד אתה אומר, עשית שינוי, מצד שני, החוק והיועמ"שית לא מאפשרים לך בסופו של דבר להשפיע על תיקים ספציפיים או על עבירות ספציפיות, אבל כן יש שינויים, גם במחוז ש"י, פחות מתעסקים עם שטויות, ויותר מתעסקים עם עבירות רציניות, ופחות איפה ואיפה, אז הגבול לא ברור לי. איפה ההצלחות ואיפה היועמ"שית? אני אסביר, זה אגב מאוד פשוט, דווקא מדוגמה של עומר בר לב היא הכי טובה, כי כשאני באתי ממשרד הניצבים, נפתחו בפניי וסיפרו לי איך זה עבד, עומר בר לב מתקשר. רגע, יש לכם כאן אנרכיסט, עצור, תשחררו אותו. אגב, אם אני הייתי עושה דבר כזה, אל תילה, היו מרימים אותי, אבל הוא יכל לעשות כי הוא עומר בר לב. אז מה אני כן עושה? כי אני כן משנה. וכי מחוז ש"י כן עבר שינוי. אני הולך למחוז ש"י, לימ"ר ש"י, ואמרתי בצורה הכי מפורשת, חברים, המדיניות שלי, הסתיימו המשחקים. הסתיימו על לרדוף אחרי ילדות עם טושים, וזה האנרגיה הכי חשובה שאתם עשיתם. אין, נגמר הדבר הזה. אתם, כמובן, אם יש עבירה, תחקרו. אם יש עבירה, תבצעו. אני לא אומר לכם לא לבצע. אבל, האנרגיה העיקרית של מחוז שאתם יחידה לפשיעה לאומנית, יש שם יחידה כזאת. יש פשיעה לאומנית. יש פשיעה לאומנית. יש בכבישים פשיעה לאומנית. אני גר בחברון. בכמויות. זורקים עלינו אבנים, זורקים עלינו בקבקת עבירה. מן הפלא ופלא, זה היה פשוט מדהים. במקום לרדוף אחרי חבורת בנות שלא עשתה כלום, ולהתנקל אליה, פתאום ימ"ר ש"י שינה את התפיסה. ופתאום ימ"ר ש"י... אבל איך? כי הרי אסור לך לבוא מדיניות קונקרטית, ספציפית. מדיניות, מה זה ספציפי? אני לא מתקשר אליהם ואומר להם, אל תעצרו את פלוני, כן תעצרו, זה עומר בר לב עשה. אני אומר להם, המדיניות שלכם מהיום, להתרכז בעיקר, והם פתאום עושים את זה. ופתאום אתה רואה את ימ"ר ש"י, ש80-90% מהעיסוק שלו היה להתנקל, לכל מיני, אני אומר עוד פעם, הצגתי לילדות האלה, כל מיני ילדות, לכל מיני ילדים. פתאום נקודת האיזון היא לטפל בפשעים, וימ"ר זה פשעים חמורים, זה רצח, זה אונס, זה שוד,
ואתה רואה מהפכה, עכשיו אני אגיד לך עוד יותר. יש להם בכלל עבודה אם הם מטפלים ברצח שוד ואונס, כי בסופו של דבר האוכלוסייה המתנחלית היא האוכלוסייה הכי פחות פושעת במדינת ישראל. אבל הם לא אמורים לטפל רק במתנחלים, מה עם ערבים שזורקים אבנים ובקבוקי תבערה? זה גם תחום שלהם, והם פתאום התחילו לטפל בזה, ופתאום ראו כי טוב. ופתאום אתה רואה 200, 300, 400 מעצרים של מיידי אבנים, של בקבטביסטים. היום ביהודה ושומרון הרבה יותר נוח לנו, קל לנו, אנחנו חיים באיכות חיים, כי יש הרבה פחות זריקות אבנים. עכשיו אתה יודע מה, איך הבנתי שזה מצליח? בא אליי יום אחד מפכ"ל, הוא אומר לי, תשמע, הוא המליץ לי למנות את מפקד ימ"ר ש"י, הוא היה במינוי זמני, בוא נמנה אותו בפועל, ולקבוע, מפקד ימ"ר ש"י. הוא אומר לי, תשמע, יש לנו לחצים, אלוף פיקוד, שב"כ, לא רוצים שנמנה אותם. אמרתי, מה? אמר לי, כן, אלוף פיקוד ושב"כ לא רוצים שנמנה את מפקד בימ"ר ש"י. אמרתי, אין מציאות כזאת. אף אחד לא יתערב לנו במינויים. אתם נתתם המלצה שזה מקצועי. אם זה מקצועי, מה העניין כאן? עוזר אליי יום למחרת, בואו נעשה פשרה, נשים אותו ממלא מקום. תחתום לו, ממלא מקום. אמרתי, תשמע טוב, אם אני אתן לשיקולים פוליטיים, ללחצים פוליטיים, להיכנס לי למשטרה, אני לא ממנה אף אחד. לא ממנה אף אחד. יום אחרי זה הוא חזר אליי ואמר לי, בסדר, נמנה אותו. ומיניתי אדם שלא תבין לו נכון. אם הוא מחר יראה ילד יהודי שזורק אבן, הוא יעצור אותו. אם הוא מחר יראה נער יהודי שמצית רכב, הוא יעצור אותו. אבל עיקר הפעילות שלו זה לא להתנכל, זה לא לרדוף, זה לא להציק לנערים האלה, אלא בדיוק הפוך, לשמור להם על החיים. ואתה רואה את הפעילות ואני כל כך גאה בה. הייתי בימ"ר ש"י לפני שבוע. אמרתי להם, חברים, השינוי שעברתם כאן, שינוי מדהים, לא התייחסתי ספציפית, לא אמרתי תשחררו את זה, תעצרו את זה, אומר בר לב. כן אמרתי, יש לי מדיניות, המדיניות הזאת מבוצעת, אתה יודע מה, רואים אותנו בפודקאסט שלך, כל אנשי הארץ, הם תמיד כל דבר כל מילה שאני אומר, אני גאה בזה. אני גאה שהמדיניות בזמן שלי משתנה, וטוב שכך. בוא נחזור לדבר על בתי הסוהר. לכאורה אין מקום, משחררים את מנהל שיפה, מי נתן את ההוראה ולמה אין מקום? טוב, אתה קודם כל מבין שזה תירוץ, ואגב, מי נתן את ההוראה? שב"כ לקח את האחריות על עצמו, וטוב שכך. בוא נגיד את האמת, צפוף בבתי הסוהר. צפוף. תקן הכליאה 14. וטוב שכך. תקן הכליאה 14,500. אנחנו היום קלטנו יותר מ-22,000 אסירים. נוספים. לא, 22,000. זה המספר. 9,000 אסירים ביטחוניים. זה המון, זה המון, זה המון, זה המון. צפוף. איך אמרת? טוב שהתנאים השתנו. ואני גאה בזה שהתנאים השתנו. ואחת המחלוקות שהיו לי עם ראש השב"כ, אני לא רוצה לחזור. מה לשב"כ ולכליאה ולתפעול כליאה? הטענה שלהם הייתה, הם פרסמו מכתב, אז אני יכול לדבר על זה בחופשי, הם טענו שזה שהתנאים הם לא טובים, ושוב, התנאים באמת לא מה שהיה פעם, לא בתי המלון. אני אתמול במקרה ישבתי עם ראש הממשלה, אמרתי לו שבזמן הקודם לפני שבאתי, הוא בבית שלו בקיסריה ובבית שלו בבלפור ובבית שלו ברחוב עזה, הוא לא מקבל אוכל כמו שהאסירים המחבלים קיבלו. לא. לא קיבל. כן, לא, אני לא צוחק, התכוונתי לזה והוא הנה, כבש, מרמלדה, שוקולדה, בקלאו. הם הביאו מבחוץ. עליהם משלוחים מבחוץ של בשר מבחוץ. בשר חי, אתה לא מבין את הסיטואציה. ואני אומר לך שכשאני באתי הדברים האלה השתנו, אגב זה לא לקח לי כל כך פשוט, והיו הרבה ריבים, וגם שיקרו לי לא פעם, נציבת שב"ס, לא סתם, כבר לא נציבת שב"ס, לא תמיד סיפרו לי את האמת, אבל בסוף הצלחתי, העברתי את זה. ואני רוצה להגיד לך, התנאים הם לא משהו, אני מסכים, אגב, הם לפי מה שמתחייב על פי החוק, אבל הם לא משהו, לא כיף להיות היום בכלא ישראלי, ויש לי מחלוקת עם השב"כ, כי השב"כ חושב שהתנאים האלה מביאים עלינו חוסר לגיטימציה, הם עלינו כל מיני דברים, אני חושב שאגב, הם ריקחו קצת את עמדתם לאחרונה. פולארד היה בקומה -6 במשך, אני חושב, 10 שנים. הוא לא ראה אור יום, הוא היה מבודד 10 שנים. בכלא פדרלי של הדמוקרטיה הוותיקה בעולם. אגב, יש לנו עכשיו אגף רקפת, שהוא גם אגף תת-קרקעי, שאני מתכוון לפתוח אותו. כן, אני אומר את זה בצורה הכי פשוטה, שינינו את התנאים. שב"כ לא אוהב את זה. היום אני מבין אני חושב שהם קצת מבינים יותר מה אני עושה. אגב, היום גם, זה די גלוי. האסירים מדברים בינם לבין עצמם, ואומרים, אנחנו לא רוצים לחזור לכאן.
איך זה שמוכנים לדבר גם בפני מצלמה? יש איזה אחד שהושבתם, שמעו למצלמה עם הדגל, ואומר, וואלה, כבר לא שווה להיות בכלא, פעם כל אחד ידע שהכלא זה מגרש משחקים. הם מבינים את זה. ולמה מוכן לדבר? אני לא ספציפית, לא התעסקתי עם העניין הזה, אבל אני כן יכול להגיד לך שהם מדברים, הם אומרים את זה בצורה גלויה, בצורה הכי פשוטה ומפורשת. לא טוב להיות בכלא של בן גביר, ככה הם קוראים לזה, הכלא שבאגב, הכלא הוא לא שלי, הוא כלא של מדינת ישראל, אבל אני גאה בכך שבתקופה שלי עשינו שינוי כל כך גדול. אני אומר לך, תמיר, תשמע, בסיור הראשון, תמיד אמרתי, קמפיין הבחירות שלי היה בין היתר על זה. וטענתי על התנאים הטובים. כשאתה מגיע ורואה את הדברים בעיניים, פשוט לא מאמין, אתה יודע, כל מיני דברים הזויים, תפריט דיאטטי וצמחוני, ואופני כושר ופינג פונג, ומקררים כאלה גדולים, ואתה אומר, מה הולך? ו8 שעות מחוץ לתא. ו8 שעות מחוץ לתא. אגב, כשאסיר פלילי יהודי מקבל שעתיים, ואסיר ביטחוני יהודי מקבל שעה. אתה אומר לך, מה הולך כאן? שעה ובידוד. כן, מה הולך כאן? בן אוליאל? בן אוליאל. אז אגב, גם בתנאים של בן אוליאל השתפרו, כי אני אמרתי, אגב, לא בגלל בן אוליאל. אמרתי, לא תהיה כאן אפליה. אתם לא תפלו בין אסירים ביטחוניים ערבים לאסירים ביטחוניים יהודים. דברים השתנו לבלתי הכר, ואני חייב גם לתת קרדיט, כי מגיע כאן בן אדם המאוד מיוחד הזה, קובי יעקובי. באמת זכיתי. היה מפקד מרחב. אגב, כשהוא מונה, הייתה תביעה שלי נגדו על השולחן, כי הוא מנע ממני להיכנס לשער שכם באיזה צעדה. כמובן שכשהוא מונה, זרקתי את התביעה, ביטלתי את התביעה. עם ישראל הרוויח. אדם נאמן, גולנצ'יק, חכם מאוד, נאמן מאוד למדיניות, ובאמת עם לב עצום והבנה גדולה. ואתה יודע, אני אתן לך אנקדוטה קטנה אחת, לפני כמה חודש הייתי באיזה אירוע ב-12 בלילה, יצאתי, קופץ עליי איזה בן אדם, חבק אותי, גדול כזה, מאבטחים כבר רצו, אתה יודע, היו נדרכים. אומר לי, אני חייב לך, קורא לי אשתו, אומר לה, תצלמים, אני לא מצלמת, אני מתגרש ממך. אני אומר לו, מה הסיפור? אומר לי, אני סוער בכלא ביטחוני. חזרת לנו את החיוך. ואני רואה את זה, ואני אומר, שפו לקובי יעקובי, שפו לממזים שם, שפו לכל הקצינים. אני אגב מתעקש, אולי נושא אחר, אבל נושא חשוב בעיניי, לפגוש קצינים, לפגוש את דרגי השטח, לראיין אותם, לדבר איתם. אתה שומע עולם אחר של גאווה פעם. תשמע, זה לא היה לא להאמין, הם שלטו בהם. אגב, לא רק הביטחוניים. סיפר לי עורך דין חבר, שהוא היה במפגש, הוא ביקר אסיר, והעורך דין אחר ביקר את קוטייר. הוא אומר שקוטייר אמר לסוהר, תן לי 2 אספרסו. חשב שהם צוחק. 5 דקות הוא מגיע עם ספלי קפה. הייתי בטוח שהוא צוחק. זה הייתה המדיניות. והיום, קוטייר הזה היה הרבה מאוד זמן בצינוק, הוא התפרע והשתולל ואיים, וקובי יעקובי הבהיר, לא אתן לזה לקרות. לא אצלי. אז יש מקומות שבהם התנאים צריכים להיות קשים יותר, כמו שאמרת לגבי האסירים, ויש מקומות לפי דעתי שהתנאים, ואתה עורך דין פליליסט, גם לשעבר, וגם אני מאמין שאחרי שיסתיים הסגה הפוליטית, תמשיך שם את התיקון שלך, התנאים של העצורים, תנאים מאוד קשים. זאת אומרת, אנשים שלא הורשעו, אנשים שהם רק חשודים, מונעים מהם, אתה יודע, זה שיש שם תפילין פסולות וזה, ובקושי איזה סידור אחד, ובקושי ספר אחד קרוע שמחולק לשני חלקים שאפשר, והוא קורא את החצי ההוא, והוא קורא את החצי ההוא, מזרנים, באמת, שמרגישים את הבטון מאחורי. חמלה, לא, אבל באמת, הדבר הזה, ואתה עורך דין פליליסט, ביקרת שם במגרש הרוסים, ובאבו כביר, אני מאמין, עשרות ומאות פעמים, ודווקא שם, אני חושב שאנחנו נמדדים, בלתת תנאים טובים לאנשים האלה, שבסופו של דבר, כל המטרה היא רק לבודד אותם לצורך חקירה. אני מחייך כי כיוונתי כנראה לדעת גדולים, הייתי בפתיחת בית המעצר, לא מזמן, לפני כמה שבועות של אוהלי עוז, נקרא אוהלי קדר, בית המעצר של הדרום, בית מעצר גדול, החליפו את השם לעוז, שם עוז לעמו ייתן, השם מברך את עמו בשלום, ונעמתי שם בפני כל הסוהרים והסוהרות, אגב אנחנו קוראים להם היום לוחמי ולוחמות הכלייה, זה השם הנכון והמדויק. ואתה יודע מה אמרתי להם? אמרתי להם קודם כל המדיניות, נחישות ותקיפות מול מי שמתפרע ומי שמשתולל, אבל אמרתי להם דבר אחד. אמרתי להם, שמעו סיפור. אתם רואים את הבית המעצר הזה? ב-2005 אני הייתי כאן. הכניסו אותי בהתנתקות, נתנו שהפרתי צו, משהו כזה, לכמה שעות, הייתי בלילה, שחררו אותי למחרת בבוקר. הייתי עצור, לא פעם אחת. כן, אבל הייתי עצור שם. ואמרתי, אתם יודעים, אני אומר לכם, גם צריכה להיות חמלה
לעצורים. גם לאסירים, אגב, למי שמגיע. לא, אסורים, זה חלק מהעונש. עצורים, אמרתי להם, הם אזרחים... אמרתי להם, אתם יודעים מה הלקח? אתם לא יודעים מי עומד מולכם. אולי הוא יעמוד מולכם מישהו שיהיה בעתיד השר לביטחון לאומי. אז כולם צחקו. אבל אמרתי להם, חברים, חמלה זה גם חשוב. ולצד הנחישות והתקיפות ואיפה סובלנות כלפי מי שצריך, אני אומר לך, בתי הכלא יש משפחות פשע ומחבלים וכל מיני מפירי סדר, אפס סובלנות. אבל זה בתי מעצר. אבל חמלה. מול אותם אנשים מסכנים, שאל תנצלו את הכוח שלכם. אני אגב הייתי עורך דין, טיפלתי בלא מקרה, מעט מקרים של פגיעות בעצורים ושל התעללות בעצורים. חמלה. אל תנצלו את הכוח שנותנים לכם כדי להתאכזר למישהו חלילה. לא, אבל אני אומר מבחינת מדיניות, שיהיה סבון, שיהיה מספיק סבון, שיהיה מגבת, שיהיה בגדים להחלפה, אתה יודע, אפילו לא קנטינה של עכשיו ולהתפרע. בן אדם נעצר, אתה יודע, באמצע החורף, אבל הוא שכח מעיל. הוא פתאום נעצר, מאיפה הוא ידע על זה? הוא דרוש לחקירה. אין לו מעיל, קר לו בלילה, קר לו ביום, הוא לא רגיל לסיטואציה הזאת, הוא לא... צריך, בוא נהיה הגונים מהשב"ס. ברוב המקומות, אני יודע זה, מכיר את זה כעורך דין, דואגים לזה. יש מקומות שזה צריך שיפור, ואני אומר לך שאני מדבר איתם גם על זה, ולא רק מדבר איתם גם על זה. אנחנו מכניסים את העניין של התקון, החינוך, השיקום, אגב, לא רק לעצורים, גם אסירים. לא, אבל אני מדבר על עצורים, כי אסירים אולי אפשר להגיד, ראויים לעונש, ראויים לסבול קצת. אני לא מקבל, גם אסיר שנאסר על מס הכנסה, יש לך לא עלינו, או מישהו על כל מיני עבירות, שאתה אומר, צריכה להיות גם חמלה שם. יש הקפדה בדרך כלל על התנאים האלה, ואני כל הזמן אומר להם, חברים, לצד הנחישות, ולצד הכוח, ולצד מה שהבאנו לכם, אל תנצלו את זה לרעה. אני יודע שקובי יעקובי, יש לו ענף שלם, שהוא מתעסק עם התקון, והחינוך, והשיקום, וזכויות האזרח, וזה קורה. הצלחת להיכנס סוף סוף לכנסת, ושר לתפקיד השר לביטחון לאומי. מה לגבי אחוז החסימה? איך אתה רואה אותו? אתה רואה דברים מפה שלא ראית משם? תראה, אני הייתי בעד... כי עכשיו אתה בסקרים מוביל, ובכלל אחוז החסימה לא מעניין. אני הייתי תמיד בעד להוריד את אחוז החסימה, חושב שהוא גבוה מדי במדינת ישראל. העמדתי לא השתנתה בנושא הזה. אם כי צריך להיות איזשהו גבול מסוים, זה ברור. בסוף אתה לא יכול לתת לכול. מה, אחד? פרלמנט של 1,000 או 2,000 אנשים. אני חושב שזה נכון להקטין אותו, את אחוז החסימה, לאפשר לעוד אנשים להיבחר, אבל גם צריך לעשות את זה במתינות. מה לגבי אולי הסכמי עודפים שמאפשרים גם למפלגות שלא עברו את אחוז החסימה, ככה שהמנדט שלהם לא מתפזר בין כל המפלגות, אלא הולך לאיזשהו גוש, או הולך לאיזו מפלגה, באופן יותר מתוחכם מהסכמי עודפים של היום, שעברת, יש לך הסכם עודפים, לא עברת, כל הקולות הולכים לזבל. אני מסכים שצריך לחשוב ולתת את הדעת איך בסוף כל קול צריך להיות מיוצא, כל קול צריך להיות מנוצא. ולא ללכת למחנה השני. אני מסכים לגמרי. ועכשיו הממשלה סוף סוף לא משותקת. זאת אומרת, גנץ כבר לא נמצא, ואייזנקוט וכל שאר החברים שהיו איתכם בהתחלה. היא לא משותקת, אבל היא צריכה עוד הרמוניה. אני חייב להגיד לך שאנחנו עכשיו תוך כדי משא ומתן, בעניין חוק הרבנים, ועוד דברים שאני כן רוצה ומקווה לקבל. בסוף יש לנו ממשלה שאני חושב שצריכה לשמר את הכוח שלה. אני חושב שבסוף הגוש הזה חייב להמשיך ולשלוט, ואני גם, אתה יודע, בניגוד למה שחושבים, מאוד מאוד רוצה להמשיך. אני קם כל בוקר לחדוות עשייה, אני קם כל בוקר בתפקיד שלי. אבל מה המדיניות? מה המדיניות? מה המובילים ברמה, אתה יודע, הרבה פעמים סדר היום נקרא לזה לרעתנו, לרעתכם, נראה שאתם הולכים לכל מיני פינות לא, ממש לא. אני חושב שלגבי עוצמה יהודית, מה שהבאנו, הדברים מאוד מאוד ברורים. משילות, שלטון, יש לי שרים מצוינים, קח את יצחק וסרלאוף. אתה יודע, דיברנו כל הזמן על פיתוח הנגב והגליל, אמנם הוא לא שר שיכון והוא לא שר אוצר, הגליל מפונה, אבל הגליל מפונה כרגע. יצחק וסרלאוף, אתה יודע מה, בוא נתקשר עכשיו לכל ראש מועצה לגליל, אתה יודע מה, לכל מפונה בגליל, ונשאל אותו על יצחק וסרלאוף, אחד השרים הבודדים, נמצא בכל מקום, נותן מענה, נותן פתרונות, נלחם, שר השני, שר המורשת, עמיחי אליהו, תדע לך, מורשת עושה פרויקטים היסטוריים, גם עכשיו, לתיעוד של כל מה שקרה בשביעי לעשירי, דברים נפלאים, יש לנו חברי כנסת, אחד, צביקה פוגל, שאני כל כך גאה בו על מה שהוא עושה בוועדה לביטחון לאומי, ואלמוג כהן בפעילות שלו בשטח, ויצחק רויזר, שמבחינתי זה ההפתעה הכי גדולה, אתה יודע, בן אדם בא כנורווגי,
וגם בוועדת הכספים, גם בוועדה למינוי שופטים, כל הזמן עושה ונותן ופועל, ולימור סון הר מלך, שאנחנו קוראים לה הנשמה שלנו, פועלת רבות בתחומים של, הייתי אתמול בשדולה שלה, על זכויות של נשים, כמובן התקשורת לא תיתן לזה שום, התקשורת לא תטפל בזה. כן, אני אומר, אם לא נעשה פה כמה שינויים... התקשורת לא תפרגן להם, תן לי לפרגן להם קצת. אז אני שמח לפרגן להם, וגם לימור הייתה פה, וגם עוד רבים וטובים, וגם אלמוג. אבל אם אנחנו לא נוביל מדיניות, ברת קיימה, אז בבחירות הבאות אנחנו נופתע לרעה, כי אז ילכו פתאום במפלגה הזאת, שמתעקשת ללכת עד הסוף. שוב, אתה התעקשת ללכת גם עד הסוף, בכל המערכות הבחירות. אבל היא יכולה לבזבז קולות נקרא לזה לגוש, או קולות למחנה, או קולות למי שרוצה פה מדינה יהודית, ואז אנחנו נאכל את הכובע ונגיד, למה לא שינינו את המדיניות עכשיו, בימים ההם שבהם היה 64? למה לאותם 64 אין שום דרך לעשות שינויים מבניים? אז עובר גם משהו. כי לא כולם רוצים, אין רוב לאחוז החסימה? לא חושב שיש לנו רוב בקואליציה לאחוז החסימה. אין לנו רוב. צריך גם לדעת את זה, תראה, אני רוצה הרבה דברים. אבל אני לא ממשלת עוצמה יהודית. אני זוכר שיש לי 6 מנדטים, זה כוח מצד אחד. מצד שני, לא כל מה שאני רוצה אני מקבל. אני זוכר גם את זה. מה לגבי כלכלה? הרבה שואלים לגבי הדעות שלך בענייני כלכלה. אתם כמעט לא מתעסקים בזה באופן, נקרא לזה יומיומי. אתם בעיקר עוסקים, כמו שאמרת, משילות, ביטחון, בתי כלא, נשקים. כן, קודם כל זה באמת הטיקט שנבחרתי עליו, המשילות. לחלוטין. אבל יש לי דעות מאוד מאוד מוצקות. תראה, אני, איך אומרים, מאוד בעד שוק חופשי. אני מאוד בעד לפתוח כמה שיותר, להסיר חסמים, להסיר רגולציות, אבל מצד שני, אני אומר שזה חייב להיות גם עם חמלה יהודית. לא רוצה להרוס כאן אנשים, לא רוצה לפגוע כאן במשפחות. כך לדוגמת הנושא הזה של חקלאות. אני בחקלאות מסתכל ואומר, טוב, לא תמיד זה משתלם כלכלית, כמו שאוטובוס למצפה רמון לא תמיד משתלם כלכלית. אתה אומר, בסוף, האנשים האלה מיישבים את ארץ ישראל. בסוף האנשים האלה, זה האנשים הציוניים. לכן התנגדתי לפגיעה בחקלאים, ולכן אני מאוד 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 בעד לפתח דברים, גם אם הם לא, מה שנקרא, יש לזה משמעות כלכלית רווחית, ועדיין אני חושב שככלל, שוק חופשי, אפשרות לאנשים לפעול, ליצור, כמה שיותר לפתוח, כמה שיותר להסיר את החסמים. אבל יש הרבה שיטות, אחת הבעיות שלנו. תומכים בחקלאות דרך מכסים, במקום לתמוך בחקלאות דרך תמיכה ישירה, כמו באירופה ובכל מדינות העולם. לדוגמה, אננס, מה לעשות? אין פה את האקלים המתאים. ואף על פי כן יש אנשים שמגדלים אננס בבקעה. עכשיו, זה לא שאני רוצה לקחת להם את מטה לחמם, אבל אני יודע שאם היינו תומכים בחקלאות באופן ישיר, משלמים לחקלאים פר כל דונם שהם מגדלים בו והוא ירוק, וארץ ישראל פורחת, זה תמיד יפה וכמו בשיר, אז גם היינו מגדלים דברים שאנחנו יעילים בהם, גם היינו עוזרים לחקלאים, וגם הקופה בסוף ברמי לוי או במקום אחר, הייתה קופה הרבה יותר זולה. אני לגמרי מסכים, אבל רק הערת הזרה. גם שאתה תומך בחקלאי באופן ישיר, ולא משית את זה על הכיס שלך כשאתה הולך לסופרסל, בוא נגיד את האמת. יהיה מי שיטען ויגיד, רגע, באיפה אתה מוציא את זה? כשאתה עוזר לחקלאי באופן ישיר, מאיזה קופה, מאיזה כיס זה? זה מהכיס שלך בסוף ומהכיס שלי. נכון. אני חושב שבנושא הזה, אנחנו צריכים לשלם איזשהו מחיר כחברה. אני לא סוציאליסט. לא חושב שעכשיו אנחנו צריכים להסתכל ולהגיד, טוב, יאללה, כולם, אנחנו נתמוך בהם, אנחנו רוסיה הקומוניסטית, אנחנו מנהלים כאן איזה קומונה אחת, ממש לא. אבל אני כן חושב שבמקצועות מסוימים, במיוחד, במקומות שאתה יודע כמה הם חשובים, אתה יודע מה זה חקלאות? זה לתפוס שטח, זה לתפוס חבל ארץ, יש לזה משמעות ענקית, אגב, גם משמעות נדל"ניסטית אם תרצה, גם משמעות, כל משמעות, וכשהם תופסים את חבל הארץ ותופסים אותה, אני חושב שגם אם זה יוצא מהכיס שלי עוד קצת, וגם אם יוצא מהכיס שלך עוד קצת, תן להם, תן להם. בוא נעבור לזירה הבינלאומית, נתניהו עכשיו בארצות הברית, הוא נמצא שם די במלכוד, כי אם הוא יבוא ויבקר יותר מדי את ממשל ביידן האריס, יגידו, הוא פה תופס צעד, ואז המפלגה הדמוקרטית שתעלה לשלטון, נגיד עוד 4 שנים, אחרי שטראמפ ילך, אז אנחנו בבעיה. מה הוא עושה אם אתה תומך בנסיעה הזאת? כן, אבל בסופו של דבר אתה צריך לדעת שאנחנו מנסים לראות אובייקטיביים, אבל כשהממשל ביידן האריס מתחיל לשקול כל מיני סנקציות ופועל ועושה סנקציות נגד אזרחים ישראלים, נראה לי שאנחנו צריכים לצאת מהמעטה של האובייקטיביות. אני מבין שיש כלל שאתה לא מתערב בבחירות של אחרים. אני חושב שעד כאן, אני קראתי איפשהו שמתכנן הממשל הזה אולי גם לעשות סנקציות כלפיי, אז קודם כל... סנקציות מה? כלפיי. אז אני חייב להגיד משהו, כלפיי וכלפי סמוטריץ', אז אני חייב להגיד משהו, קודם כל במישור האישי,
לא נעים לי להגיד, אמרתי את זה לראש הממשלה, טיסות שלי בעיקר לפני השביעי לעשירי, עד השביעי לעשירי, מהשביעי לעשירי לא טסתי, אבל עד השביעי לעשירי הוא בעיקר לאילת. אז לא נראה לי שהם יכולים לפגוע בי יותר מדי. אבל יש כאן... חשבון בנק? לא, מה, פגעו במתיישבים, עכשיו פוגעים באמנה וברגבים. זה מה שאני רוצה להגיד. הסיפור כאן הוא עקרוני. הסיפור כאן זה לא איתמר בן גביר, זה לא סמוטריץ', זה סמל. ואתה יודע מה, הסיפור גם זה לא סמל, זה לא רק שר. פגעו באמנה, פגעו בצו 9, פגעו בבנצי גופשטיין, צריך להגיד את זה גם, וזה נורא והיום, וזה קו אדום. בלי משפט, בלי הליך. ולדעתי שם ראש הממשלה צריך להסיר את מעטה האובייקטיביות, ולהגיד עם כל הכבוד, אתם פוגעים במדינת ישראל. כן, זה יזיק להם בבחירות, לא יקרה כלום. אתה מאמין שהוא ידבר על זה בקונגרס? ידבר על סנקציות? אני לא חושב לא, אני מאמר שהוא לא ידבר על זה. אני לא יודע, הוא לא מתייעץ איתי לפני הנאום, אבל אם אתה שואל, אמרתי לו את זה. שצריך כאן קו אדום למתוח, ולא יכול להיות מצב שבו, אבל אני אמרתי לך שוב, זה לא הסיפור. אבל לחשוב על סנקציות כלפי שר, או לעשות סנקציות כלפי ארגונים, או כלפי אנשים, זה קו אדום. היה לאחרונה בחירות באירופה, גם בצרפת, גם בבריטניה, יש מגמות מעורבות, אבל באופן כללי לפרלמנט האירופי יש עכשיו יותר ויותר מפלגות ימין, שעד עכשיו לא זכו, לא לקשר עם ישראל, כי אנחנו במשרד החוץ, הפקידים דואגים להכתיב מדיניות שאנחנו רק בקשר עם השמאל, הנאורים והטובים, ואתה כן יצרת קצת קשרים עם מפלגות ימין. אתה יכול להסביר את האסטרטגיה? אני אחדש לך עוד משהו, שבמשרד החוץ גם דואגים לפעמים להסתיר כאן כל מיני שרים. אני יודע שכמה פוליטיקאים בחו"ל שאלו על בן גביר ורצו להיפגש עם בן גביר במשרד החוץ, אבל לא, הוא לא. הוא עסוק. נותן לכם מישהו אחר, הוא בענייניו של המשרד. אז כנראה שהם לא כל כך רוצים להפגיש אותי ולא בכדי. אני חושב שכן צריך לייצר בריתות, כמובן כל דבר קונקרטי צריך לבדוק, אבל כן צריך לייצר בריתות, לא להסס לייצר את הבריתות האלה. צריך לומר את האמת, יש הרבה בעיות משותפות בין ישראל לאירופה של היום. אתה יודע, אירופאים לא תמיד שמו לב למה שקורה להם בחצר האחורית, היום כבר זה בכלל לא החצר האחורית שלהם. מה אתה שומע מפוליטיקאים אירופאים? אני שומע לא מעט פוליטיקאים אירופאים, אגב גם פוליטיקאים בארצות הברית, שלא תתבלבל, אני נפגש גם פוליטיקאים בארצות הברית, לא מפרסם את השמות, לא מפרסם את זה. אם אפשר להגיד איזשהו שם, נחמד? לא אגיד שמות, אני מכבד את מי שאני נפגש איתו, אני לא בן שיחי שלא שאלתי אותו אם לפרסם, אני לא אפרסם, אבל אני כן אגיד לך משהו מדהים. שאני שומע יותר ויותר אנשים שמבינים את מה שאני אומר. שמבינים את מה שאני אומר. אתה יודע, אם פעם לפני השביעי לעשירי גם, ולפני מה שקורה באירופה היום, היה מאוד קשה להסביר ולדבר, ואמרו לך, בערך מה שאמרו לי בקבינט, אתה חולם, אתה עוזה, אתה סתם מפריח כאן נבואות זעם. היום יותר ויותר אנשים מבינים את זה, גם באירופה, גם בארצות הברית. אתה יודע מה, המון בישראל, היה לנו ישיבת קבינט בשבת, הייתי בקריה, ואז יצאתי לטיול של שבת, לא מוותר על טיול של שבת, עברתי דרך מרכז תל אביב, ודרך הים שם, אתה יודע מה, זה היה פשוט מדהים, על כל 3-4 שצעקו וקיללו, היו לפחות 20-30, כל הכבוד, בוא נצטלם, אמרתי להם שבת, אני מצטלם, וזה אהדה, וזה אהבה, ובוא תשתה, ובוא תאכל, ובוא זה, ובוא, משהו מדהים. ובכל זאת, יש הדלפות מהקבינט, אתה לא חייב לאשר או להכחיש, שלא עונים לשאלות. אותם פקידים, אותם גנרלים, אותם רמטכ"ל, אותו ראש אמ"ן, מה עושים עם הדבר הזה? עם זה שבעצם הם לא עובדים אצל הממשלה הנבחרת, הם לא מקשיבים לחוק יסוד הממשלה. אחת הבעיות שלי בקבינט, שבאמת היה סוג של פרלמנט. אתה מדבר וזה, אבל זה אתה יכול לשבת גם. בוא נשאל שאלה אחרת, כמה יושבים מסביב לשולחן, בלי קשר למי בעל לזכות הצבעה? המון. אבל כמה... המון, לא רק מסביב לשולחן, גם מחוץ לשולחן. כי קרי עכשיו מינה אותי לרשות השנייה, ויש נגיד 15 חברים שהם מבחינה חוקית, יש 7 נגיד 8 שמגיעים, ויש סביב 11-12 פקידים. ייעוץ משפטי חיצוני של החיצוני, ועוד פקיד ועוד מנכ"ל ועוד זה, ואתה אומר, במקום שיהיה פה שיח של מקבלי ההחלטות סביב השולחן, ומדי פעם אתה מתייעץ עם איזה גורם מקצועי, אתה אומר לו, רגע, מה אנחנו בעניינים? אז הם מנהלים את הדיון, ואתה שם בשביל ההצבעה בסוף, הרגשה הזויה. אני לא ארחיב על הקבינט, אני אגיד 2 דברים שאולי יעזרו להבין, והמבין יבין. א', פורום יותר מדי רחב, עם המון 20, 30, המון משתתפים, וזה לא שייך. אבל יש כאן דבר אחד נוסף שאני אומר, ואני אנסה להגיד אותו בצורה עדינה, אני הייתי מצפה לשמוע עוד דעות.
ולא דעה אחת של מערכת הביטחון. אי אפשר להזמין? נגיד, אתה אומר, יש פה איזה מומחה חשוב, אני רוצה אותו בקבינט, שיבוא לחוות דעתו. אתה יודע, זה אחת יגיע כאורח. נדבר על המשרד שלי, יהיה לי יותר פשוט, ואז תבין. אחת הבעיות, גם השר הקודם בר-לב, הוא דיבר רק עם המפכ"ל. ואני לא יודע אם זה רק רצון שלו, זה גם מה שאמרו לו, נוהגים לדבר עם המפכ"ל, וזהו מקסימום ניצב או שניים וזהו. אתה לא יודע יותר מדי אינפורמציה. אני בדיוק הפוך. אני היום ממנה סנאצים זה מפקדי תחנות משטרה. יש 80 כאלה. אני הקפדתי כל אחד להביא ולראיין. אומרים, אתה השתגעת? יש לך זמן לזה? ואמרתי, כן, זה הדבר הכי חשוב. בסוף, כשאתה מדבר עם הדרג הזה, אתה מדבר עם השטח, אתה יודע, אתה שר, אין לך מצגות, ועוד מצגות, אז פתאום אתה מדבר עם השטח, אתה מגלה את שמה, המצגת יפה. בארבע עיניים הרעיונות? אבל המציאות, יש לי גם את המזכיר הביטחוני שיושב איתי, יש את עוזר מנכ"ל שיושב איתי, אבל בסוף... אבל הם מרגישים פתוחים לדבר? הם מרגישים פתוחים לדבר, ואני שומע את הדברים. אגב, יש להם הרבה אהבה, הרבה פעמים למערכת, אבל כן, יש לפעמים אתה מגלה עוד דבר, ועוד נקודה, וזה לחיוב, כי אתה משפר את המערכת. אתה יודע שכאן חסר כאן, וכאן לא בדיוק עושים, וכאן לא. וזו תמונה, מצב שונה לחלוטין. אגב, אני הייתי ממליץ לכל שר, לך לשטח, צא לשטח. אתה יודע, הדוגמה הבולטת הייתה כשהתחפשתי בדרום תל אביב, נכנסתי ליומן משטרה, והיו מי שביקר אותי, מה פתאום, אין לו מה לעשות תחפושות. אגב, כשיוסי ביילין עשה את זה בבתי המשפט, אמרו, וואו, איזה יופי, סוף סוף שר יורד לשטח. איזה יצירתיות. אז שבן גביר עושה את זה, פתאום זה... אבל למדתי. דיברתי עם היומנאית, דיברתי עם המתלונן, ועוד מתלונן, ועוד אזרח שהיה שם, ואתה פתאום מבין דברים שלא תקבל בשום מצגת. מה התוכנית ליום של אחרי בעזה? הרי אתה דיברת, שוב, מה שהכי מצחיק זה, היה בן גביר לפני, נגיד 6/10, קיצוני, משיחי, הזוי, נננה, ופתאום, ב8/10, רם בן ברק וכל השמאל יותר קיצוני מבן גביר של השישי. בוא נדבר על עידוד הגירה. אפשור הגירה, הרי אם הם כזה כלא, והם הכלא הגדול בעולם קוראים לעזה, אז למה לא לפתוח לכלא הזה נמל תעופה, אפילו נמל תעופה שטלים לבן גוריון, ושמי שרוצה ויש לו השראה, שיצא let my people go. עמדתי ידועה, אגב לא צריך שטלים לבן גוריון, עמדתי ידועה. למה פלסטינים לא יוצאים דרך בן גוריון? אפשר, שאלה, אבל לא צריך, אתה לא צריך לשנע אותם לבן גוריון. אפשר לעשות בצורה אחרת. מזח. ותאמין לי שזה אפשרי, השאלה היא לא זאת, השאלה אם רוצים. וכן, אתה צודק, אני לא מתבייש בזה. שנה שלמה בקבינט, אמרתי, אגב, לא רק לעניין עידוד הגירה, לעניין בוא נפציץ את עזה, חמאס לא מורתע, בוא נפסיק את העבודה של הפועלים מעזה, כי הם אוספים מידע. פועלי מודיעין. וכן, וכל הזמן אתה שומע, לא, אתה לא מבין, לא, אתה סתם בחרר מלחמה, אלה שיותר אמיצים באים, אתה לא היית מפקד בצבא, אתה לא היית אלוף בצבא, אתה מה אתה מבין? בסוף הסתבר שצדקתי. אז אני אומר להם עכשיו כל הזמן, חברים, קצת צניעות. אבל מה התוכנית שלך ליום קצת שאחרי? ענווה, התוכנית שלי ליום שאחרי היא מאוד ברורה. כיבוש, שחרור, כל רצועת עזה, לא גוש קטיף, לא חלק אחד. שלטון צבאי? שחרור כל רצועת עזה, וזה הכי חשוב, לעודד הגירה. אז זה נכון שאתה לא מעודד הגירה, ולא יעבור 2 מיליון ו2.5 מיליון, לא יעברו 2.5 מיליון. תתחיל בכמה מאות אלפים. תן להם את האפשרות, אגב, מרצון. תן להם את האפשרות, תן להם את הכסף. שילכו, יש מקומות שבאמת מחפשים ידיים עובדות, שמחפשים עובדים. אני חושב שהמציאות יכולה להיות אחרת, שלא נתבלבל ולא נטעה. אם אתה לא שולט בשטח, זה הוכח ב7/10 ולצערי גם לפני זה, לא יעזור לך כלום. לא יעזור לך לא גדר חכמה, ולא סנסורים, ולא כל מיני דברים, שבסוף אפשר תמיד לעקוף. אבל מישהו אמר שזה לא ריאלי בפטריוטים. סתם, הוא אמר שזה לא ריאלי על התיישבות. אתה דיברת על התיישבות, גם לא ענית על זה, אני אשמח לדעת אם זה ריאלי. התיישבות ודאי שהיא ריאלית, ואותי לימדו דבר אחד, אתה יודע, אמא כשהייתה בת 14 הייתה באצ"ל. אגב, לא היה לנו תודעת אצ"ל בבית, לא ידענו בכלל שהיא נעצרה. היה לנו תודעה של אהבת ישראל, של אהבת ארץ ישראל. עלי נעצרה בת 14 קרוזים, הבריחה, ועצרו אותה, והייתה כמה ימים בבית מעצר בריטי. ותמיד היא אמרה לנו, שהרבה פעמים אולי ילדה חלומות שאת חולמת על מדינה, ומה מדינה, ואת סתם חולמת. אין מחסום לכיסופים. אתה יודע, בגוש קטיף היה מחסום שנקרא מחסום כיסופים.
אין מחסום לכיסופים. שמעתי את זה ממישהו בשם יוסי דיין, חכם. הוא אמר דבר נכון, אין מחסום לכיסופים, אין מחסום לחלומות. תחלום, תאמין, תיישם. אני רוצה לשאול אותך שאלה האחרונה, אבל זה יהיה בקטע של על המשמעות פלוס. בעצם יש לנו מנויים שמחזיקים ועוזרים להפקה של הפודקאסט, אז אני מזמין אתכם להצטרף לעל המשמעות פלוס, ואני רוצה לשאול אותך שאלה על איך התוודעת בכלל לתנועת כך, אם דיברת על הילדות ועל אמא, איך נער מבית מסורתי, אצל, גם חוזר בתשובה, גם מכיר את נועם פדרמן, ואחר כך את הרב כהנא, ובהלוויה האחרונה, בהזכרה האחרונה של הרב כהנא, גם זכית קצת לבוז אתה לא איתנו בקו. שלום, פרק זה בחסות אלעזר אושרי, אומנות בקלף. אם אתם מחפשים סופר סתם שכותב לא רק ספרי תורה, תפילין ומזוזות, אלא גם עושה את זה בצורה אומנותית, וגם מייצר יצירות אומנות שקשורות לקליגרפיה ולכתיבה בכתב אשורי, התקשרו אליו, הקישור נמצא בתחתית הפרק, או בטלפון 050-665-9215, ואני מאמין שלא תתאכזבו, כמו שקרה לי. הזמנתי תפילין בבר מצווה, ואחרי כמה שנים בדקתי אותם וגיליתי שהן פסולות לחלוטין. היה חסרה מילה שלמה בתוך קריאת שמע, משהו שמאוד קשה לפספס, ואם הייתי קונה מסופר סתם אמין ואיכותי, הדבר הזה לא היה קורה. אז הזמינו, כאן למטה, אלעזר אושרי, אומנות בקלף.